יש קסם שקורה כשאדם מגלה בפעם הראשונה משהו על הגוף שלו. נכנס מין ניצוץ לתוך העיניים. ובפעם הראשונה כשראיתי את הניצוץ הזה, הבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. לתת לאנשים את החוויה הזו של גילוי הגוף. שמי הדס אנטמן. אני עוסקת בלימוד וחינוך התנועה המודעת, דרך טיפולים ושיעורים בשיטת פלדנקרייז וג'וינט טכניק אותה פיתחתי. מאז ומעולם הייתי אדם של גוף. כשעבדתי כרקדנית, פרצה אצלי דלקת פרקים. פתאום, מוונדר וומן, שרגילה לעבוד עם טכניקה מאוד נוקשה, מאוד אינטנסיבית, הפכתי לשבירה. הייתי צריכה ללמד את עצמי מערכת חוקים חדשה לגמרי, ללמוד, לבחור בקפידה, רק את מה שנכון, רק את מה שבטוח, כי אחרת מחיר הכאב היה גדול מדי. הבנתי בשלב מסוים שאת הידע הזה שלמדתי על בשרי, אני רוצה להעביר הלאה. אבל שחסרה לי איזושהי אינפורמציה על איך הגוף עובד. וכך הגעתי ללימודים בשיטת פלדנקרייז. שיטת פלדנקרייז לימדה אותי בפעם הראשונה להתבונן על האופן שבו אני עובדת עם הגוף, ונתנה לי כלים לשנות הרגלי תנועה לא נכונים. דרך העבודה בשיטת פלדנקרייז פיתחתי את ג'וינט טכניק. שיעורי ג'וינט טכניק עובדים על תנועת מפרקים חופשית של הגוף, מבלי לרצות לייצר איזשהו משהו חיצוני שנראה טוב או צריך להגיע לאנשהו. רוב חיינו אנחנו מקדישים תשומת לב לתהליכים רוחניים ונפשיים ומשאירים את הגוף שלנו אי שם מאחור עד שהוא צועק. אני מציעה את האפשרות לבוא וללמוד איך להיות מודעים לגוף שלנו ולאופן שבו אנחנו נעים. גם כדי לפתור כאב מסוים או בעיה נקודתית, אבל גם כדי שנקשיב לגוף. כך נוכל להיטיב איתו ולשפר את איכות החיים שלנו.